חברים, אני מאוד שמח לפגוש היום דוקטור תומר פרסיקו, חוקר בכיר במכון שלום ארטמן. ואני יכול להגיד לך שאתה, אני אמרתי לך את זה לפני ההקלטה, אני חושב שאתה מצליח להתייחס לבעיה מהותית שכולנו היום חשים, שמשהו לא בסדר מתרחש אתה, וזה ליברליזם. ואתה הוצא את הספר, אני מאוד באמת ממליץ לכולם היום לקרוא אותו, ספר לא גדול, נקרא ליברליזם, שורשיו, עקרונותיו ומשבריו. ואני רוצה לשאול אותך, בכלל הליברליזם, הוא שייך לשמאל, לימין, מאיפה הוא בא? אני באמת כתבתי את הספר כאיזשהו מבוא לליברליזם ולמשבר הליברליזם, כדי באמת להבהיר מה אנחנו חווים אולי בזמן הזה, ואולי באמת נתייחס קודם כל למה זה ליברליזם ואיפה הוא ממוקם בסקאלה של שמאל-ימין. אני רוצה להגדיר ליברליזם כמסגרת הפוליטית שרואה את הפרט כבעל מימדים או עומקים שהמימוש שלהם הוא החירות שלו. זאת אומרת, כדי שהפרט יהיה חופשי, הוא חייב לממש מימדים ועומקים שונים שיש בו, ושהממשל אחראי להגן על המימדים האלה. אלה הזכויות שלנו, אוקיי? הליברליזם מחזיק גם שהזכויות האלה הן אוניברסליות, אוקיי? זאת אומרת שכולנו שווים ויש לנו את אותם זכויות. אז זה בגדול העקרונות הבסיסיים ביותר של הליברליזם. ואם אנחנו מבינים שאם אנחנו מגדירים ככה ליברליזם, אנחנו מבינים ישר שהוא עוסק באינדיבידואל, בפרט, ושהוא מכונן משני ערכים יסודיים, שוויון וחירות, כן? השוויון המהותי, לא שוויון בתוצאות, שוויון של כל בני אדם כפי שהם, והחירות של בני אדם שמוגדרת, כפי שאמרתי, באיזושהי אוטונומיה, במימוש של זכויות. עכשיו, האם הליברליזם ככזה הוא שמאל או ימין? יש בו מימדים שונים של שמאל, ואנחנו יודעים שהיום הוא לפעמים גם נחשב לימין, בוודאי ליברליזם כלכלי, נכון? אני חושב שזה מאוד תלוי על איפה אנחנו בציר הזמן. כאשר לוק מנסח ובעצם ממסגר לראשונה את העקרונות האלה, הם לא עקרונות שהוא המציא, אבל הוא הצליח לסכם אותם היטב במאה ה-17, כן? כשהוא עושה את זה הוא בוודאי שמאל, כי הוא מערער על מלוכה אבסולוטית, הוא מערער על שלטון הכנסייה, הוא בעד חופש דת, כן? הוא מציע זכויות שוות, נגיד גם ליהודים, לא רק לנוצרים, יש לו כל מיני ניואנסים, אבל בברור זה משהו שהוא מערער את הסדר הקיים, מקדם קדמה, מקדם אוניברסליזם, ואלה כולם עקרונות שמאל. אני יכול להגיד לך שאני מכיר טוב את ההיסטוריה של האימפריה הרוסית, ובדיוק שהליברליזם בסוף מאה ה-19 מתדפק על דלתות האימפריה, רואים בזה מזימה להרוס את האימפריה, כמובן, שמאל של אותה תקופה, יהודים, הם כולם מואשמים בליברליזם הנורא הזה. בדיוק. אם נבדוק אפילו בפרוטוקולים של זקני ציון, בטקסט האנטישמי הקלאסי הזה, היהודים שם מואשמים בהפצת ליברליזם. זה ממש שם, כן? כי מזה מפחדים, זה מה שהיהודים מביאים. זה כן? בישיבות ממשלת רוסיה הצארית, בתחילת מאה ה-20. זה נאמר בצורה, שר הפנים נושא נאום על היהודים שמפיצים את הליברליזם. עכשיו, אבל אם ניקח את אותה רוסיה, כן? ונקפוץ 50 שנה קדימה, נראה שהבולשוויקים, כן, הקומוניסטים, שהם בוודאי שמאל, כן, נלחמים בליברלים. והם מבחינתם, הליברלים אינם שמאל בכלל, כן? וכאן אנחנו נכנסים לעוד פרק מאוד משמעותי בהיסטוריה של הליברליזם, שבו הליברליזם בעצם איננו מסתייג, הוא מסתייג מהשמאל היותר רדיקלי, לא מזדהה עם השמאל הרדיקלי, והשמאל הרדיקלי מגנה את הליברליזם כמסגרת בורגנית, אנוכית, מנוכרת, אגואיסטית, כל מיני שמות גנאי שהשמאל הרדיקלי יותר הטיח בליברליזם. אז זה קטע גם כן מאוד חשוב בהיסטוריה. זאת אומרת, מצד אחד הליברליזם יוצא נגד מלוכה, כנסייה, מסורת, דת אבסולוטית וכולי. הסדר הישן. מצד שלי, הליברליזם תמיד, אף פעם, לא היה רדיקלי כמו שהיו כוחות בשמאל הרדיקלית. זאת אומרת, למשל, לאורך כל המאה ה-19, אביב העמים וכולי, כן?
בכל מקום שהתפתח מאבק, הייתה מהפכה בעצם, כן? החל מאיטליה דרך צרפת, אנחנו מדברים על 1848, כן, כל הגרמניה וכולי, היו תמיד מהפכנים שרצו למחוק לחלוטין את הסדר הקודם, לעשות דמוקרטיזציה מלאה, חלוקה מחדש של הרכוש, להחריב את הכנסייה וכולי. אלה היו השמאל הרדיקלי, שהליברליזם אף פעם לא היה חלק מהם. זאת אומרת, תמיד היה מאבק פנימי בתוך המהפכנים. האם אחרי המהפכה הראשונית, שלמשל סילקה את המלך, או הצליחה לכונן איזושהי חוקה, חוקה היא כמובן מנגנון ליברלי בהגדרה, כן? האם להמשיך ולהמשיך עם המהפכה עד לשינוי מוחלט של הסדר, או לעצור ובעצם לכונן רפובליקה ליברלית, כן? וגם צריך להגיד פה, סליחה שאני קוטע אותך, שהקומוניזם, אחד הרעיונות הבסיסיים שלו זה הכלל, טובת הכלל. כשאנחנו מדברים על ליברליזם, אנחנו מדברים עליי, על הזכויות שלי, וזה המרכז, לא הכלל. הליברליזם מתמקד באינדיבידואל. עכשיו, ישנם סוגים, זרמים של ליברליזם שהם שיתרכזו קצת יותר בכלל, אלה ליברליזם קהילתני למשל, ליברליזם יותר שמרני, כל מיני, אבל בגדול הליברליזם מתמקד באינדיבידואל, כן? ואז אתה צריך שוב לשאול את עצמך, האם הליברליזם הוא שמאל או לא? יגידו לך, יגיד לך, השמאל הרדיקלי, מה פתאום? הליברליזם זה ימין, כן? הנה, גם הכלכלה, השוק חופשי, שלא דואג לעובדים, כן? זה כמובן ימין, כן? בורגנות, זה עניין ימני וכולי. בקיצור, זה תלוי איפה אתה שם את האצבע, אבל אני בגדול חושב שהליברליזם נמצא קצת שמאלה למרכז. יחד עם זה, ודאי שהיום רוב הימין בעולם, ודאי בארצות הברית, במערב, הוא ליברלי, כן? אנחנו היום באמצע גל פופוליסטי שבעצם הופך את הימין לקצת פחות ליברלי, אבל הימין עד לפני כמה שנים בוודאי ליברלי. אנשים כמו ג'ון מקיין או מיט רומני בארצות הברית, אנשים פה כמו בני בגין, דן מרידור, אהוד אולמרט וכולי, אנשים שהיו ימנים, אבל בוודאי היו ליברלים לפעמים אפילו יותר מהשמאל, כן? אגב, אפרופו, באמת צריך לשים לב גם להיסטוריה הספציפית שלנו בישראל. בן גוריון ומפאי הקימו את המדינה. הם לא היו הליברלים הכי גדולים בעולם, כן? להפך, גם השוק שהם הקימו היה שוק סוציאליסטי לא ליברלי, כן? והרבה פעמים גם לא היה להם נורא לדרוס זכויות פרט, כן? המשפט המפורסם של בן גוריון נגד ישראל אלדד, ידוע, נגיד, שבן גוריון אסר על ישראל אלדד ללמד בבית ספר, בגלל שהוא היה מבחינתו יותר מדי ימין רדיקלי. אז וכנגד הגיעו בגין, אנשים כמו יוחנן בדר איתו וכולי, שהיו ליברליים במובן העמוק של המילה, שבאמת רצו לכונן בישראל ממשלה ומשטר ליברלי לעילה, כן? הם היו בוודאי יותר ליברליים מבן גוריון. אז שוב, איפה הליברליזם, בימין או בשמאל? מה שאני בא לומר זה שהיום, למעט הפופוליסטים ובוודאי במערב, כל המנעד של המפלגות, של מפלגות המרכז הלא רדיקליות, כן? מהימין הלא לרדיקלי ועד השמאל הלא רדיקלי, הם ליברלים. הם כבר משחקים בתוך מסגרת הכללים, כללי המשחק הליברליים, ובמסגרת הזאת הם מתווכחים ביניהם, כן? הם אפילו מתווכחים על זכויות, כן או לא, זכות להפלות, כן או לא, כן, זכות לנשיאת נשק, כן או לא, אבל אלה ויכוחים פנים ליברליים. ומשני הצדדים יש לנו רדיקלים, אנטי-ליברלים, שבעצם מאיימים על הסדר הליברלי. מימין, הפונדמנטליזם הדתי למשל, כן? או סוגים שונים של מפלגות נאו-פשיסטיות. משמאל, קומוניסטים כמובן, אבל גם כל מיני זהותנות, מה שאני קורא לזה, פוליטיקת זהויות אנטי-ליברלית משמאל. חלק מהווק, חלק מהפוליטיקת זהויות השחורה, חלק מהפוליטיקת זהויות הפמיניסטית הרדיקלית, יש כל מיני דברים שהם בעצם לא ליברליים. אבל כל המרכז המאוד רחב שלנו הוא ליברלי. אבל למה זה ככה קורה? שאנחנו, כשחשבנו שכבר
לחיות בחברה ליברלית זה משהו מובן מאליו, כן? אני לא יודע, אנחנו כבר הרבה מאוד שנים חיים כך. והאמת שהאיום הכי גדול שאני רואה על עצמי זה דווקא שקיעת ליברליזם היום, כי זה משהו בפועל מאיים עליו. אני ממש לא פוחד לא מהימין ולא מהשמאל, אפילו לא מהקיצוניים, כל עוד הליברליזם כערך בחברה נשמר, ואז אני יכול בכלל להיות לא בן אדם שמשתתף בפוליטיקה, אני יכול גם לא להצביע. עדיין אני יודע שהליברליזם יבטיח את הזכויות שלי ואני יכול להתעסק במה שאני רוצה. אני כל כך מסכים איתך. אנחנו התרגלנו לעולם שבו המרחב הציבורי הוא ליברלי. מי שרוצה להתעסק בפוליטיקה, עוסק בפוליטיקה, אבל הזכויות שלך נשמרות. הרי זה המשמעות של ליברליזם. הזכויות שלך כפרט, חופש הביטוי והדת והתנועה, ההתארגנות, קניין כמובן, כן? כל אלה זה משהו שאתה, המשטר אמור, זה מובן מאליו שהממשלה מגנה עליהם, ואתה יכול לחיות את חייך. זה התמצית של הליברליזם. כל אחד חי את חייו, מתווה את מסלולו בעצמו, ולא צריך לדאוג לפוליטיקה. אדרבה, חלק מהאג'נדה של מפלגות ימין רדיקליות, ובייחוד שמאל רדיקליות, זה להפוך את הכל לפוליטי, כן? שאין תחום בחיים שאיננו פוליטי, והאזרח האידיאלי הוא אזרח שעוסק כל הזמן בפוליטיקה. כל הזמן אנחנו קופצים מישיבה לישיבה ומצביעים פה ומחליטים שם, כן? יש באמת טיפוס של פוליטיקה שמאל רדיקלית, שזה האידיאל שלה, כן? אז באמת אנחנו התרגלנו לחיות בעולם שזה לא ככה, והעולם הזה מאוים עכשיו על ידי יריבי הליברליזם, שאני אמנה שלושה מהם שקצת התייחסתי להם. קודם כל הפופוליזם, שהוא מאוד פופולרי עכשיו במערב, שהוא לא בדיוק מציג חזון חלופי לליברליזם, אבל בוודאי מאיים על כמה וכמה זכויות שלנו. הפונדמנטליזם הדתי, שהוא לא פופולרי במערב, אבל בוודאי יש לו אג'נדה שונה לחלוטין מהליברליזם. ומשמאל, כפי שאמרתי, הזהותנות. כן? כל מיני אידיאולוגיות שמאל רדיקליות שלא חושבות שהסדר הליברלי הוא משהו שראוי לשמר, אלא להפך. כן? אז אנחנו במשבר גדול של הליברליזם, אפשר אולי אפילו להגיד המשבר הגדול השני של הליברליזם, כאשר המשבר הגדול הראשון היה המשבר שבו הקומוניזם והפשיזם עלו והחליפו את הליברליזם. טוב, אני חושב שכולנו חשים שאנחנו במשבר, אבל למה אנחנו, אחרי שהשיטה הליברלית הביאה איתה כל כך הרבה דברים טובים לעולם, ואנחנו חיים בעולם טוב, הודות לליברליזם, למה הוא עכשיו פתאום נמצא במשבר? אוקיי, שוב אני מסכים איתך. השיטה הליברלית הביאה לנו סגסוג חסר תקדים, שפע חסר תקדים, וגם חופש חסר תקדים. באמת, אנשים היום יכולים לעשות כמעט כל מה שהם רוצים, עם מינימום הגבלות. למה ליברליזם נכנס למשבר אם הוא כזה טוב, כן? יפה. אז מה שאני מנסה להראות בספר זה שיש איזשהו קאץ' בסדר הליברלי. יש איזשהו פיצ'ר שהופך לבאג. למה? בואו נזכור מה קרה ב-30 שנים האחרונות. ב-30 שנים האחרונות בעצם הליברליזם הפך למשחק היחיד בעיר. כן? הגוש הקומוניסטי נפל, ואין היום אידיאולוגיה גדולה שמערערת על ההיגיון הליברלי. אפילו מדינות כמו רוסיה וסין, שהן לא ליברליות, כן? לא מציעות אלטרנטיבה, כן, קוהרנטית של ממש משהו עשיר בפרטים ובתחכום, שמציע משהו שאיננו הליברליזם. כן, הפשיזם והקומוניזם, אם נזכור אחורה, היו באמת מסגרות תוחכמות, כן? אפשר להתווכח כמובן, אבל הציעו משהו. עכשיו אין הצעות כאלה, והליברליזם נשאר ההיגיון היחיד של המרחב הציבורי, המשחק היחיד בעיר. כשזה קורה, כל מיני תכונות שהן אינהרנטיות לליברליזם וחשובות בשביל הליברליזם וטובות, כן? מכל מיני בחינות, מוקצנות, אין להם איזשהו איזון במשהו אחר, אין להם איזושהי נקודת סובלימציה, וההקצנה הזאת מביאה לכך שיש הרבה אנשים שמרגישים חוסר נוחות עם הליברליזם. מה התכונה הזאת שמוקצנת? הליברליזם, כאמור, משאיר אותנו לחופש שלנו לעשות מה שאנחנו רוצים, להטוות את מסלול חיינו בעצמנו. זה החוזק שלו, אבל אני רוצה להציע שיש פה גם חולשה. החולשה היא שהליברליזם לא מספר סיפור. הליברליזם נותן לנו הסדר מצוין לארגן את היחסים שלנו
עם הממשל. כן? הממשל מגן על הזכויות שלנו, וחוץ מזה אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. אנשים אבל זקוקים ליותר מזה כדי לחיות חיים מלאים. אנשים זקוקים לזהות, אנשים זקוקים לסיפור, הם זקוקים להיות חלק מקולקטיב וחלק מנרטיב. הם רוצים להיות ממוקמים בזמן ובמרחב כחלק ממשהו שהוא גדול מהם. הליברליזם לא נותן את זה, ובכוונה הוא לא נותן את זה, כי הוא לא רוצה לכפות משמעות לחיים, אלא לתת לכל אחד, כן, the pursuit of happiness, שכל אחד יבקש את האושר בדרך שלו או שלה. כל אחד יעשה מה שטוב לו. נכון. אתה יודע, טוב לי לעשות משהו, אני עושה, טוב לך להיות דתי, תהיה דתי. כל עוד זה לא מפריע לי, אני בסדר עם זה. אני מסכים איתך. אבל אחרי 30 שנה, שזה בעצם ההיגיון היחיד בעיר, אני חושב שהרבה אנשים מרגישים איזשהו חוסר נוחות. ואני מפרש את הליברליזם כמשבר זהות. כי כל היריבים של הליברליזם, אם נשים לב לזה, מציעים לנו סוגים שונים של זהות. מה המנהיג הפופוליסטי אומר? אולי נגדיר רגע פופוליזם. פופוליזם בעצם הוא בעצם טקטיקה או אסטרטגיה פוליטית שבה אתה מצייר את היריב שלך כמישהו שהוא חיצוני לעם האמיתי. אתה לכאורה מייצג את העם האמיתי האותנטי, והיריבים הפוליטיים שלך מייצגים אינטרסים זרים או מבקשים לחלל או לדלל את הזהות של העם, כן? לכן בפופוליזם הפוליטיקה לא הופכת לוויכוח, כן? לתחרות על כוח בין שני גושים ששניהם הם חלק מהעם, חלק מהאזרחים, כן? אלא מבחינת הפופוליסט למאבק במישהו שהוא מייצג ורק הוא מייצג את העם האותנטי לבין מי שהוא זר. המנהיג הפופוליסטי אומר לאזרחים שלו, כן? אני אגן עליכם, אני אגן על הזהות שלכם מפני, נגיד, האיחוד האירופי או הגלובליסטים או הקוסמופוליטים, או המאגרים, או האקדמיה, או בתי המשפט. כפי שזה קורה בארצות הברית, עם קונספירציות האלה שהיו שם, פשוט הציגו את הצד השני כצד סטני, כבני שטן, עובדי שטן. אתה אומר, הבחירה היא בין בני אלוהים לבני שטן. אני כשראיתי את זה אמרתי, וואו. בצורה הכי קיצונית זה מגיע לזה, כן? זה ממש היה מפוץ. הצד השני הוא פשוט מרושע, כן? הצד השני רוצה להשתלט על העולם כן, לשלוט בחיים שלנו וכו'. בני אור ובני חושך. נכון, ממש ככה. כן, אז זה ממש פופוליזם. צריך לשים לב. הפופוליזם מציע למי שאוהד אותו זהות מסוימת. אורבן אומר למצביעים שלו, אתם ההונגרים האמיתיים, ואני אגן על הזהות ההונגרית האמיתית שלכם מפני, כן, כל השאר. טראמפ אומר לאוהדים שלו, אתם האמריקאים האמיתיים, הנוצרים, הלבנים הטובים, כן, שהם אמריקה השורשית, ואני אגן עליכם מפני 1, 2, 3 וכו'. זה הסיפור. אז הפופוליזם מציע זהות, הפונדמנטליזם הדתי, שבמערב הוא לא גדול, אבל בישראל הוא קצת יותר גדול ממשר בשאר המערב, וגם מהווה באמת סכנה, הפונדמנטליזם... ויש אסלאם היום שעולה מאוד. האסלאם בוודאי, אני מדבר על המערב. אסלאם, בארצות מוסלמיות, הפונדמנטליזם הדתי הוא תופס נתח הרבה יותר גדול מהאוכלוסייה, אבל במערב הוא עדיין קטן. אבל, לשים לב, הוא גם מציע זהות. הוא מציע זהות של חזרה לעידן מוזהב, מלכות דוד, או חיי מוחמד, או, כן, או מין נצרות טהורה כזאת שהייתה לכאורה פעם, שאנחנו אמורים לחזור אליה כדי באמת לחיות חיים ראויים. ומצד שמאל, הזהותנות בוודאי מדגישה זהות, זהות שחורה או להט"בית או פמיניסטית או זהות של מיעוטים, כן? וכולי. במובן הזה אני רוצה לטעון שמשבר הליברליזם הוא משבר זהות. כל היריבים של הליברליזם מציעים זהות מסוימת שהליברליזם לא יכול להציע מעצם טבעו. הוא פשוט, זה לא העניין שלו, אלא להפך, העניין שהוא לתת לך. למה הגענו למשבר הזה? מה שאני רוצה לטעון זה שהגענו אליו גם בגלל שהליברליזם הצליח בשלטון ההגמוני שלו לחלוטין לדלל את הזהויות הבריאות, השפירות האחרות שבדרך כלל היו מאזנות אותו. למשל, בראש ובראשונה הייתי אומר, הזהות הלאומית. כן? אנחנו בעידן פוסט-לאומי, שבו הרבה אנשים לא מבינים בכלל למה צריך מדינה.
והרבה אנשים חושבים שפטריוטיות זה דבר לא כל כך נעים, אפילו מגונה, ודאי בשמאל, כן? וזה כתוצאה מכך שהליברליזם בעצם קצת דילל את הזהות הלאומית שלנו, והדגיש את האינדיבידואל על חשבון הקולקטיב. הדילול הזה מביא, אני רוצה לטעון, בזמן הזה לעלייה של כוחות שמציעים זהות לא שפירה, זהות ממאירה, זהות פופוליסטית או פונדמנטליסטית דתית. כשאנחנו מדברים על שיטת ממשל, כן? כמו דמוקרטיה, שאנחנו היום חושבים שזאת שיטה טובה, סך הכל, עם כל המגרעות, כפי שאמר עוד צ'רצ'ל, כן? שיטה לא טובה, אבל אין משהו טוב יותר. חוץ מכל האחרות, כן. האם בעצם שקיעת הליברליזם זה יכול להיות סוף הדמוקרטיה? אז בואו נדבר על היחס בין ליברליזם לדמוקרטיה. קודם כל צריך להבין שהליברליזם התפתח לפני הדמוקרטיה, כרונולוגית. כרונולוגית קודם חשבו על הגבלות כלפי השלטון. השלטון חייב לשמור על אותם מימדים, הזכויות שלי אצלי, כן? ולא לרמוס אותם, לא לדרוס אותם. הרבה לפני, חשבו על זה, הרבה לפני שחשבו על זכות הצבעה לכולם, או אפילו לרוב, או אפילו למיעוט גדול, כן? קודם כל רצו שהשלטון יהיה מוגבל בכוחו. אני מדבר על לוק, אני מדבר על קאנט, כן? קאנט כליברל לא היה דמוקרט, כן? הוא חשב שיכול להיות מין מלך פילוסוף, הגון, חכם, שישמור על זכויות הנתינים שלו, בלי שבחרו בו, כן? כן, והיו מלאכים כאלה. עכשיו, תיאורטית זה אפשרי. לרוב, אנחנו יודעים, קודם כל לרוב זה לא קורה, כי המלך פשוט לא כזה חכם או נדיב או הגון, כן? כן, או הבן שלו כבר פחות חכם. אבל אנחנו גם יודעים, כמו שלורד אקטון אמר, שכוח משחית וכוח אבסולוטי משחית בצורה אבסולוטית. מלך שלא צריך להיבחר, התמריץ שלו להמשיך לשמור על זכויות הנתינים, גם כשקצת קשה, גם כשהוא רוצה משהו אחר, יורד בהרבה. ואין ספק לכן שעליית הדמוקרטיה, זאת אומרת, ההרחבה של זכות ההצבעה לעוד לעוד ועוד ציבורים, עזרה לסדר הליברלי. היא עזרה לשמר תמריצים כלפי השלטון כדי שיגן על זכויות האזרחים. כן? ועם זאת, צריך לזכור שיש תמיד מתח בין ליברליזם לבין דמוקרטיה במובן המאוד מאוד צר של המילה, דמוקרטיה כבחירות וכממשלה שמבטאת את הכרעת הרוב. יש תמיד מתח, והמתח הזה בא כאשר הכרעת הרוב או רצון הרוב מתנגשים עם זכויות הפרט או זכויות המיעוט. אפשר לומר שבכל דמוקרטיה, בכל מדינה, בכל רפובליקה שבה הרוב בוחר את נציגיו, יגיע הרגע שבו רצון הרוב יתנגש עם זכויות הפרט או המיעוט. הרוב ירצה לעשות משהו לאחד הפרטים או למיעוט שידרוס את הזכויות שלהם, את זכות הקניין, את זכות ההצבעה, את זכות הביטוי, כל מיני דברים. הרגע הזה הוא רגע מאוד משמעותי. זה הרגע שבו הדמוקרטיה הזאת נבחנת, אם היא עומדת במסגרת הליברלית. אם זו דמוקרטיה ליברלית או דמוקרטיה אחרת. יעקב תלמון, ההיסטוריון המפורסם, היה מדבר על דמוקרטיה טוטליטרית. לכאורה, שלטון טוטליטרי שמייצג את רצון העם, כן? שוב, קשה לנו לדמיין את זה, אבל תיאורטית זה אפשרי, כן? לכאורה. ואז אנחנו צריכים באמת לבחון, דמוקרטיה שבסוף לא שומרת על זכויות הפרט והמיעוט, כן? היא דמוקרטיה לא ליברלית. עכשיו, אני יכול להגיד עוד משהו. קשה לנו היום, או בכלל, לדמיין דמוקרטיה שלא שומרת על מינימום של זכויות, למשל, חופש הביטוי. ברור לנו שבלי חופש הביטוי אין דמוקרטיה. כי אם אני לא יכול לומר את מה שאני רוצה ולתמוך ולקדם רעיונות שאני חושב שהם חשובים, לא יכולה להיות בחירה חופשית לאזרחים, כי הם לא שמעו על רעיונות שנמצאים וכולי. אני בכלל חושב שאני פשוט, בניגוד אליך, אני חייתי במדינה כזאת, שהיו לו כל הסממנים של דמוקרטיה. בחירות, פרלמנט, הכל היה, נכון? כולם נבחרו, כל הנציגים מרמה של ועד הורים עד לפרלמנט, הכל נבחר. אבל לא הייתה חברה פתוחה, ולכן למעשה אי אפשר לקרוא לזה דמוקרטיה, למרות הבחירות. לא היה חופש ביטוי. לא היה חופש ביטוי, לא היה חופש להביע, אין מפלגות, אין לך... אז נכון, יש בחירות, גם בצפון קוריאה יש בחירות היום. כן. אז בדיוק, בחירות עצמן לא מספיקות, ודמוקרטיה שלא שומרת על מינימום של זכויות, ביטוי, התארגנות, תנועה, כן?
החופש לבחור ולהיבחר, החופש להקים מפלגות, מינימום של זכויות כאלה היא ממילא לא דמוקרטיה. עכשיו אמרנו ששמירה על זכויות היא ממאפייני הליברליזם. זה מה שהליברליזם עושה. מסגרת ליברלית היא מסגרת שבה כל מיני מימדים בחיי, בחיי כל פרט נשמרים. זאת אומרת, אין בעצם דמוקרטיה ראויה לשמה. דמוקרטיה שהיא באמת ממשל שיש בו בחירות חופשיות והוגנות, בלי איזושהי צורה של ליברליזם. היום אנחנו בכלל, לא, קשה לנו בכלל לדמיין דמוקרטיה שאיננה דמוקרטיה ליברלית, דמוקרטיה שבאמת תהיה נאמנה למושג. ולכן, לדעתי, כל מיני אנשים בקרב הפופוליזם, בקרב הימין הפופוליסטי בעיקר, שמדברים על דמוקרטיה שהיא פחות ליברלית, בעצם מדברים על פגיעה גם בדמוקרטיה עצמה. דיברנו עכשיו באופן כללי על בעיות הליברליזם, אבל אתה יודע, אנחנו חיים במדינת ישראל. אצלנו המצב קצת שונה מהעולם, אם אני מבין נכון, כי יש לנו, לעומת אירופה, אם אנחנו מדברים עם אירופה, ארצות הברית, יש לנו משקל הרבה יותר גדול לדת, לדוגמה, בחיים שלנו. נכון. איך אתה רואה פה מצב עם ליברליזם? ישראל התחילה כמדינה סוציאליסטית, לא הכי ליברלית בעולם, דמוקרטית וליברלית במידה. היא הלכה ושכללה את הדמוקרטיה ואת הליברליזם שלה לאורך העשורים הראשונים לקיומה, ואני חושב שהגיע לאיזשהו שיא, באמת בשנות ה-90, עם חקיקת חוק כבוד האדם וחירותו, שהיה חלק ראשוני של חוקה עתידית, נכון? זה חוק שאומר צריך לשמור על זכויות האדם, כבוד האדם וחירותו, זה חוק ליברלי לעילה. יחד עם השינויים שהנהיג אהרון ברק בבית המשפט העליון, שנתנו לבית המשפט העליון יותר כוח לשמור על הזכויות האלה, ישראל כמובן הפכה ליותר ליברלית, כן? בעצם אגב, אם אנחנו מסתכלים על ישראל, אין לנו שום מנגנון ליברלי, מנגנון לשמירה על זכויות לבד מבית המשפט העליון, כן? אין לנו חוקה, אין לנו שני בתי פרלמנט שמאזנים אחד את השני, אין לנו פדרציה, מדינות שיכולות להתנגד להכרעות של הממשל הפדרלי וכולי. אין לנו את כל הדברים האלה, יש לנו רק בית משפט עליון שאמור להיות המנגנון שמגן על הזכויות של הפרט, כנגד רצון הרוב או כנגד הכרעה של שר מסוים או כנגד עיוות דין בחוק מסוים וכולי. זה כל מה שיש לנו. לא בכדי הממשלה הפופוליסטית האחרונה ביקשה לפגוע דווקא בבית המשפט העליון. וזה גם קשור למקום הנכבד שיש לדת בדמוקרטיה הישראלית. כידוע, אצלנו אין הפרדת דת ומדינה, נכון? ודאי לא באופן מוחלט. יש במידה רבה, אבל לא באופן מוחלט. כאזרח ישראלי יהודי, אני חייב להתחתן ברבנות הראשית, דבר שהוא פגיעה בחופש הדת שלי וכולי. והאוכלוסייה הדתית בישראל, בעיקר בקצוות הפונדמנטליסטיים שלה, החרדל של הציונות הדתית והחרדים, כן? היא לא האוכלוסייה הליברלית ביותר בעולם, והרבה פעמים היא אנטי-ליברלית. לא סתם, גם שתי הקבוצות האלה, החרדל שמיוצג על ידי סמוטריץ' ובן גביר, והחרדים ביקשו לסייע למהפכה המשפטית שניסתה הממשלה הזאת להעביר ולפגוע בבית המשפט העליון. מבחינתם, בית המשפט העליון שומר על כל מיני זכויות של אזרחי ישראל בצורה שמעכבת כל מיני תהליכים שהם רוצים להביא, כמו התיישבות וסיפוח יהודה ושומרון, כמו יותר כסף בצורה לא שוויונית לאזרחים החרדים, כמו פטור נצחי מגיוס כפי שרצו לחוקק, נכון? כל הדברים האלה שפוגעים בזכות לשוויון, פוגעים בשוויון המהותי של האזרחים, ולפעמים גם בזכויות אחרות, הם משהו שבית המשפט העליון מגן מפניו ומשהו שהם רצו לסכל את בית המשפט העליון כדי להעביר. אני חושב שלא תהיה ברירה, אם אנחנו נצא מהתקופה הקשה הזאת ונתקדם קדימה, אלא לעגן את הזכויות של אזרחי ישראל בצורה טובה יותר, כן? איזושהי חוקה, אולי נהפוך את מגילת העצמאות לחוקה, כן? יש שם כבר פסקה מאוד יפה על זכויות, כן? אני חושב שזה יהיה מן ההכרח כדי שאנחנו לא נגיע שוב פעם. כן, אני אגיד לך מה אני חושב. בית המשפט הוא לא יכול להבטיח זכויות, כי למעשה כל המוסדות הם בסוף, כל המוסדות, כן? אתה יודע, צבא, משטרה, בית משפט, פרקליטות, הם בסוף ישקפו את הרוב.
באופן דמוגרפי טבעי, מי שהיה רוב, בסוף יהיה רוב גם בבית המשפט, גם במשטרה, גם בשבק, גם במוסד, בכל מקום. מה שלא תנסה לעשות, גם בהסתדרות. ואז אני אומר, ברור שבצורה כזאת תמיד יהיה מיעוט כלשהו, שאין לו, לא יהיה לו רוב במוסדות האלה. לכן, אם זה מבוסס רק על המוסד כזה או אחר, המוסד הזה יכול להשתנות. לכן צריך להיות משהו שהוא מבטיח לך זכויות בלי קשר להרכב בית המשפט, לדוגמה. אוקיי, מה זה יהיה? חוקה, לדוגמה. חוקה, בוודאי. חוק יסוד, לא יודע. בוודאי שחוקה שמאגנת זכויות יסוד היא יותר חסונה ויותר יציבה. שגם בית המשפט לא יכול לבטל. נכון, בוודאי, נכון. שוב, אין חוקה שאי אפשר לבטל, תמיד אפשר רוב. בסוף, אם הרוב באמת רוצה לכונן תיאוקרטיה או דיקטטורה כלשהו, הוא יצליח. אבל בוודאי שחוקה היא משהו יותר מנגנון, יותר יציב וחזק להבטיח את הזכויות שלנו מבית משפט, שבסופו של דבר הוא שופטים בו מתחלפים וכו'. אני רוצה לשאול אותך שאלה על השמאל הישראלי, ועוד פעם, שמאל, אני מדבר על השמאל הקיצוני נגיד, נגדיר את זה ככה. למרות שאין לי הגדרה מדויקת מה זה שמאל קיצוני, כי דיברנו עכשיו על הימין. אבל אחרי השביעי לאוקטובר, אירוע נורא קשה ולדעתי חד משמעי. זאת אומרת, קשה לי לראות אותו בפרספקטיבות שונות. עדיין יש הרבה מאוד אנשים ש... לא הצליחו, אני אגיד את זה ככה, לבחור את הצד הנכון, כמו שאומר דוקטור בינון, צד הנכון בהיסטוריה. איך אתה מסביר את זה שדברים די ברורים, טוב, רע, לא מצליח לשכנע אנשים? אני לא יודע כמה, אני חושב שיש הרבה יותר אנשים כאלה בקצה הרדיקלי של הקמפוסים בארצות הברית, כן? שממש הם פרו חמאס, ממש, כן? בישראל יש מעטים בוודאי. אני חושב שאבל יש בעיה יותר גדולה לשמאל, לפחות עד לא מזמן. השמאל היותר רדיקלי היה בחלקו הלא קטן, שמאל פוסט-לאומי, כן? הוא לא היה אנטי-ציוני, אבל הוא לא כל כך היה ציוני. אני זוכר ויכוח במרץ, האם מרץ היא מפלגה ציונית או מפלגה לא ציונית. זאת אומרת, היה ממש ויכוח עם זה, אם לקרוא לעצמנו ככה או לא, כן? מין משהו כזה. אני חושב שזאת, זה חלק מהתסמינים שדיברתי עליהם קודם, של הסדר הליברלי שמערער אפילו את הזהות הלאומית, כן? כאשר השמאל הרדיקלי באמת הוא כבר פוסט-לאומי מכל מיני בחינות. זה גם מתחבר קצת למה שאתה אמרת. אבל זה לא פסול להיות פוסט-לאומי, סך. לא, אין, לא, אני, זה לגיטימי, כן? להרבה אנשים זה בסדר, זה עובד. אני חושב שזה משרת כוחות אנטי-ליברליים מימין וגם משמאל, שמציעים זהות שמחליפה את הזהות הלאומית, אבל היא הרבה פחות שפירה, היא הרבה יותר חותרת תחת הסדר הליברלי. בעצם בשמאל, אם אנחנו מסתכלים, יש לנו את מרץ והעבודה שהיום הם כבר יותר לאומיות, ואפשר להגיד שזה שמאל ציוני, אבל יותר רדיקלי. יש לנו בשמאל העוד יותר רדיקלית הקומוניסטים וכולי, שבאמת הם באמת לא ציונים בשום צורה. ואתה רואה שכל המרכז והשמאל מרכז הוא מין שמאל ליברלי מאוד קלאסי, כן? יש עתיד וכחול לבן או המחנה הממלכתי. זה שמאל, שמאל מרכז, מרכז ליברלי באמת במתכונת שהיו מפלגות הליברליות אפילו באירופה של המאה ה-19, מפלגות שלא רוצות מהפכה, שהן כן לאומיות, שרוצות רפובליקה ליברלית. זה די, זה מה שיש שם. הליכוד, שגם היה מפלגה כזאת, רק אולי ממרכז ימין, הפך ב5-6 שנים האחרונות למפלגה פופוליסטית של ימין שהוא גם אנטי-ליברלי הרבה פעמים, גם דתי מאוד, כן, ופרו-דתי ופרו-דת במרחב הציבורי, שזה גם לא הדבר הליברלי ביותר בעולם, וזה מה שקרה לו. ומימין לא, יש לנו את הפונדמנטליסטים. זאת אומרת, יש לנו ציונות דתית ליברלית כמו בנט, כן, מתן כהנה וכולי, ויש לנו ציונות דתית פונדמנטליסטית, אנטי-ליברלית, כמו סמוטריץ' ובן גביר, שמבחינתם אנחנו בדרך למדינת הלכה. כן, הציונות דתית זה גם משהו שהוא נמצא במרחב. אנחנו יושבים היום במכון ארטמן, גם אפשר להגיד ציונות דתית. נכון. אני חושב שאחת השאלות הגדולות... גם אתה בן אדם דתי. נכון, אני גם בן אדם דתי, אני בפריפריה של הציונות הדתית בעצמי. אני חושב שאחת השאלות הגדולות לשנים הבאות תהיה, האם הציונות הדתית, המיינסטרימית, הליברלית, כן, שהיא רוב הציונות הדתית, תצליח לעמוד מול ולהתנגד
לפונדמנטליסטים, שהם מיעוט בציונות הדתית, אבל הם הרבה יותר נחושים, עם הרבה יותר מוטיבציה, ועם חזון משיחי שאני חושב שרוב המדינה לא רוצה, אבל שקשה לעצור. כן? זאת אומרת, אני חושב שזה תהיה שאלה מעניינת, האם אנשים כמו בנט יוכלו לעמוד מול אנשים כמו סמוטריץ' ולהגיד, לא, אתם, לא רק שאתם מגזימים, אולי אתם לא חלק אמיתי מאיתנו, אתם רוצים משהו שאנחנו לא רוצים ולא מסכימים לו, האם יהיו אמירות מפורשות כאלה? אני רוצה להחזיר אותך לשמאל. ואני אגיד לך איך אני רואה את הבעיה הזאת, תקן אותי אם אתה טועה. כשקם הרעיון אומות של אזרחים מול הנתינים, כן, מדינות של אזרחים, עוד, אפילו ז'אן ז'אק רוסו מתחיל לדבר על המושג הזה, כן, פעם ראשונה. ולמעשה יש לך עדיין את האומה, זאת אומרת, את איזושהי מסגרת שאתה נמצא בתוכה. היום כשאנחנו באים, כמו שאתה אומר, פוסט-לאומיות, אז למעשה אין את האומה, ואז אני גם לא ממש אזרח, כי אזרח של מה? אין לי מסגרת הזאת. כן. וברגע שאין מסגרת, אז הכל גם הליברליזם מתחיל להיות בבעיה, כי ליברליזם חייב להיות חלק ממשהו. בדיוק. אני רוצה להדגיש את מה שאתה אומר. אין היום פטנט, אין היום מנגנון ששומר על זכויות אדם ואזרח לבד מהמדינה, לבד ממדינת הלאום, כן? אין עוד משהו כזה, כן? רק המדינה יכולה לשמור על זכויות אזרחיה. האום יכול לדבר יפה מאוד על זכויות, אבל הוא לא שומר על הזכויות שלך. מי ששומר על הזכויות שלך זה המנגנון הממשלתי שאנחנו כולנו מגבשים ומממשים, כן? אין משהו אחר. לכן, מי שחותר תחת המדינה, חותר תחת הליברליזם. כי אדם שאין לו מדינה, פליט, הוא אדם בלי זכויות. זה הסיפור. מה הבעיה בלהיות פליט שאף אחד לא שומר על הזכויות שלך? לא קניין, לא תנועה, לא ביטוי, לא הצבעה, בוודאי. שום דבר. כן? לכן המדינה היא סופר חשובה בשביל הליברליזם. אז אני לא יודע, אני רוצה, דווקא באתי לפגישה ולשיחה הזאת איתך, כשאני במצב רוח מודאג, אני רוצה, אולי יש איזושהי דרך להתעודד, תגיד לי על איזה עתיד טוב שמחכה לנו. תשמע, אני גם מאוד מודאג לגבי עתיד ישראל, לעתיד מדינת ישראל, אבל לגבי הליברליזם אני אופטימי, ואני אגיד לך למה. משתי סיבות. א', הערכים האלה של שוויון וחירות וזכויות ואינדיבידואליזם ואוטונומיה, אנשים נלחמו למען הערכים האלה מול כוחות הרבה יותר גדולים ממה שאנחנו מסוגלים לדמיין. אנשים נלחמו נגד מלכים ומלוכה אבסולוטית, נגד כנסייה, שהייתה, ידה הייתה בכל והיא שלטה כמעט בכל דבר, כן? אנשים היו צריכים להסביר את הערכים האלה להמונים שאפילו לא ידעו לקרוא, והצליחו. הצליחו. הסדר הליברלי המערבי נבנה דרך מאות שנים של מאבק, אבל בסוף הצליח. אז קודם כל, אם הם הצליחו להיאבק בכוחות כאלה ועדיין לבסס את הסדר הליברלי, אני סומך עלינו שגם אנחנו נצליח. והסיבה השנייה היא שאנחנו במצב אפילו הרבה יותר טוב מהם, כי אנחנו כבר הפנמנו את הערכים הליברליים. הפנמנו לא רק במובן שאני בעד חירות ושוויון, ואתה בעד חירות ושוויון, והמחשבה שנגיד תהיה עבדות בעולם היא מטורפת בעינינו, והמחשבה שנשלול זכות הצבעה לנשים זה דבר מטורף בעינינו, כן? לא רק זה, אלא כי אנחנו תופסים את עצמנו ברמה הכי עמוקה כאינדיבידואלים אוטונומיים, כפרטים שאוהבים את האוטונומיה שלהם ואפילו מקדשים את האוטונומיה שלהם. זה מה שאנחנו, ככה אנחנו תופסים את עצמנו, ככה אנחנו תופסים את היצור האנושי. והתרגום הפוליטי של חברה שמורכבת מאינדיבידואלים שאוהבים את האוטונומיה שלהם, התרגום הפוליטי של זה הוא הסדר הליברלי, כן? ממשלה שדואגת שכל אחד יוכל לממש את האוטונומיה שלו, כן? זה הסיפור. ולכן אני לא דואג לסדר הליברלי. אני חושב שלמרות התקופה הקשה הזאת, אנחנו נעבור אותה ונצא בצד השני עם סדר ליברלי אולי קצת שונה, אולי שיודע לאזן את החולשות שלו, אבל בהחלט חזק ויציב. לגבי ישראל, אני לא יודע. אתה לא חושש מניצחון סין, רוסיה? לא, אני לא חושש. אני לא חושב שהן באמת חזקות כפי שאפשר לחשוב. אתה ראית מה קרה לצבא הרוסי כשהוא באמת התמודד עם מלחמה. יש להם הרבה מאוד אנשים. הם יכולים להטיל לקרב גדודים ועוד גדודים ועוד גדודים, אבל טכנולוגית, וגם מבחינת היעילות שלהם הם הרבה פחות טובים מהמערב, כי באמת בגלל השיטה הליברלית
טובה יותר. בגלל שהשיטה הליברלית מעודדת יוזמה ויצירתיות, והתחרות שבה מעודדת מצוינות, זה משהו שאין שם, וזה חסר, מה לעשות? דוקטור תומר פרסיקו, חוקר בכיר במכון שלום ארטמן, תודה רבה. תודה רבה, היה כיף, תודה. וכמובן, אני ממליץ מאוד לכולם לרוץ ולקנות ספר של תומר פרסיקו, ליברליזם, שורשיו, עקרונותיו ומשבריו. תודה. באמת מומלץ, ספר לא גדול, אבל ממש עונה על כל השאלות האלה, ואנחנו בשיחה כמובן נגענו בזה בצורה חפיפה.